Get ready, נשמות! This season's gonna be hot! I want you on my team. אליפות! Let's play. Let the game begin! Give me a lesson. רונלדו? מה אתה עושה פה? Why are you asking? נהיית ישראלי, אה? עונה לי בשאלה. הידה, עכשיו! אמא, את מתה את מי אני רואה פה. אתה אמיתי? Why like this? לא, כי היה דיבור על כפיל. עונה אליפות בהוט עם עשרות סדרות מהטובות, האהובות והמצליחות בארץ ובעולם. להצטרפות במחיר אליפות, כוכבית 6900. חופשי!